אנחנו ממשיכים בסיקור פרשת חטופי תימן, המזרח והבלקן. עיריית חדרה אישרה קריאת רחוב על שם ילדי תימן החטופים, והפכה בכך לרשות המקומית הראשונה בישראל שמעניקה הכרה בילדים החטופים ובני משפחותיהם. וזה כמובן צעד ראשון לקראת אותה הכרה שאנחנו כל כך מדברים עליה. אבנר פרחי, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. יושב ראש ארגון ילדי תימן בישראל. כמה מילים על הארגון שלכם? אנחנו עמותה שמייצגת הורים שילדיהם נחטפו. הקמנו את העמותה הזאת לפני כ-20 שנים, ואנחנו עוקבים אחרי כל מה שקורה ולוחצים. ועוסקים גם שנים. בעניין ההכרה, והסיפור הזה בחדרה זה בעצם היוזמה ההכרה, שלך, אתה כן, גם תושב חדרה. כן, כן. לפני מספר חודשים פניתי לסגנית ראש העיר, הגברת חדוה יחזקאלי, שהיא גם יושב ראש ועדת השמות. וביקשתי ממנה לקרוא רחוב על שם פרשת ילדי תימן החטופים, והיה חשוב שזה בחדרה, כי חדרה הייתה עיר הבירה של כל המחנות מסביב, כן. והרבים מאותם חוטפים דגולים גרו בחדרה. והיא נענתה לשמחתי לבקשתי, וועדת השמות העלתה את זה לדיון לסדר היום, והם קיבלו באמת החלטה לקרוא רחוב מכובד על שם פרשת ילדי תימן החטופים. אבנר, כמה מילים על הסיפור האישי שלך. אתה יודע, האורחים שבאים לנו לכאן לתוכנית משתפים אותנו בכל פעם בסיפור כואב מאוד. גם לך יש כזה. הסיפור שלי מצד אחד הוא מייצג את כל נושא פרשת ילדי תימן. זה אימא שהלכה ללדת. היא ילדה בבית הילדות הישן של חדרה, לא בתימן, לא באף מקום מחוץ לישראל. והילדה שלה נחטפה על ידי זה שאמרו לה שהבת שלך מתה. ואגח מסתבר, ואני גם לימים מצאתי עדות של הגברת רוז'ה קוצ'ינסקי, הצדיקה היחידה פה בין כל המטפלות, שסיפרה שמהחדר שאחותי נחטפה ממנו, היא הייתה מוציאה כל יום 2-3 ילדים בריאים ושלמים לאפולה, ולמחרת עוד 2-3 ילדים בריאים ושלמים לאפולה. וככה לימי אמרו שהבת שלה מתה, ואת הבת שלה למעשה הוציאו. המקרה של אחותי הוא במעגל הקשה קצת לפיצוע של פרשת ילדי תימן, שכבר שמו עין על אמא שלי, על הילדה שלה עוד לפני הלידה, ולכן גם אין שום תיעוד מסודר של הלידה שלה. יש כאלה בפרשת ילדי תימן, ואין לנו שום תעודת זהות. ואני רוצה להספיק איתך עוד עניין במשפט, כי אתה אומר בעצם כל עניין פתיחת הקברים שאנחנו כל כך מדברים עליו, זה אולי החלק השולי במידה מסוימת, כי הסיפור הוא על אותם תיקים של ילדים מאומצים שאנחנו עדיין לא הגענו לשלב שהם נפתחים. לפתוח את התיקי, את הקברים, זה חשוב. זה אפשר לתת במיידי שקט לאותן משפחות שתוהות אם יש קבר לבנם או לא. אבל המשקל הסגולי שהקברים האלה מקבלים, פרשת ילדי תימן, הוא לא טוב. כן. כי פרשת ילדי תימן עוסקת בראש ובראשונה בילדים בריאים שנפסרו לאימוצים, לא בילדים שנפטרו ונקברו. ולכן כדאי לפתוח את הקברים האלה, אבל יותר חשוב מזה, זה לנסות לפתוח את תיקי האימוץ, לא לנסות, לפתוח את תיקי האימוץ כדי לנסות ולאתר את הילדים ואת האחים שלנו בעודם בחיים. שלא okay. נשכח שהתינוקות האלה הם היום בני 70. ראינו שצילה לוין, אותה תינוקת מפורסמת, okay, נפטרה, נפטרה לפני כחודש. Okay. זה רמזור אדום לכל מי שעוסק בפרשה הזאת, אנחנו נמצאים בדקה ה-90. נסתפק בדברים האלה ועוד יהיו לנו, אני מניח, הזדמנויות כדי לשוב ולשוחח. תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה.